מגיעה הודעה של הכנר של דוד הן בכנסת, שלמעשה הערב תשודר מהדורת מבט האחרונה. זה בשביל רצון תאגיד לעמוד ביום פתיחת השידורים. יכול להיות שזה גם במהדורה האחרונה הזו, מבחינה הזו הסיום של התוכנית לא רלוונטי. אני כן רוצה להודות לכל האנשים שעבדו פה במשך השנים. זה היה ביתי המקצועי המון שנים, המון רגעים קשים והמון רגעים טובים, ובסוף הרבה אנשים הולכים הביתה. אני מקווה מאוד שימצאו את דרכם המקצועית, כמו גם מקווה שהשידור הציבורי ימשיך להיות חזק, גם אם ימשיך להתקיים במתכונת אחרת, במקום אחר. עכשיו מכניס את ההקלטות, ונקווה להמשך פרטים נוספים, ושהתמונה תתבהר מהר ולא כפי שאירע עד.